Thank you.
מי יכול לבוא לעזור לי? מי?
תעציני. Thank you.
Thank you.
Gilles. מנעול דיסק? לא? יש לך רישיונות אני חושב, אני אתקשר לבן אדם.
רגע, רגע. של הפילטר? תעשה אותו עוד פעם. Thank you.
לשם, לשם! אני עולה את זה.
שאני עולה לאופנוע. צ'רלי, אכלתי קוק ביד! אלא, אני מתלב! תסתובב לי אבל בן זונה. למה אבל הרניק? למה הוא הסתובב לי?